טוב, אמי, גם ככה אנחנו... מה אמרת לי? חברים בבית, כולם מקנים במזוות. מה אמרת לי? זה לא הבוסם שלך, נכון? של שרון. למה אתה שם אותו? הוא נגיש. נגיש. נגיש וטוב. אין לך פה בוסם? יש לי. מה את חייבת להגיד? מה שאמרתי, שאני מקווה שזה לא הולך, אז יעקב. זה חצי, את יודעת, זה חצי וחצי וחצי וחצי, אין לי ספק לגבי זה. אבל אך יוכל להוציא מזה 3 דקות על דן כך. לא, שמי.